אז אנחנו מתקדמים בשאלה 14 לשאלת השלמת משפטים שנייה של הפרק השני. וכפי שאנחנו יודעים, בשאלות אלו אנחנו מציבים את התשובות תוך כדי קריאת המשפט. אנחנו לא קוראים את המשפט בנפרד ואז בודקים את התשובות, אלא כבר מציבים על ההתחלה. אז בואו נתחיל מתשובה אחת, נקרא ביחד. קל להבין את תרומתו של גדליה. למה קל להבין את תרומתו של גדליה? ידוע שהליכה סחור סחור מעלה את חמתו. זה אומר, כבר אני צריך להבין שאם הליכה סחור סחור מעלה את חמתו, ואפשר להבין את התרומת של גדליה, אני מצפה שתהיה הליכה סחור סחור פה, ולכן הוא יהיה עצבני. אוקיי, בוא נראה את זה. ודומה כי הגם שהובעו בבהירות ובשטף דבריו של אורי, עסקו במה שנראה אף לגדליה כלב ליבו של העניין. אוקיי, אז לא נראה שהוא הלך סחור סחור, כי גם לגדליה נראה שהדברים של אורי עסקו בלב ליבו של העניין. לכן לא מובן למה קל להבין את הרמותו של גדליה. גדליה לא אמור לחוס, ולכן התשובה הזאת לא נכונה. נמשיך לתשובה 2. לא קשה, כמו קל, זה טוב, אני נשאר באותו מבנה של משפט. לא קשה להבין את תרומתו של גדליה. ידוע שהליכה סחור סחור מעלה את חמתו. ועכשיו אני מצפה שיהיה הליכה סחור סחור. ונראה, כי דבריו של אורי, נוסף על כך שהיו תמציתים ובהירים, עסקו במה שנראה כלב ליבו של העניין. אז עוד פעם, אני לא רואה שדבריו של אורי הלכו סחור סחור. אי אפשר להבין למה הוא עצבני, גדליה. נמשיך לתשובה הבאה. לא קל להבין את תרומתו של גדליה. אז פה, בניגוד למה שנאמר לפני כן, אני מצפה שפה לא תהיה הליכה סחור סחור, ולכן לא מובן למה הוא יהיה עצבני. ולכן לא קל להבין את תרומתו של גדליה. אז בואו נמשיך. ידוע שהליכה סחור סחור מעלה את חמתו. אך סבורני, כי דבריו של אורי, אף שהיו מפורטים ומסברים את האוזן, עסקו במה שנראה כעניינים שוליים. אז אם הדברים של אורי עסקו בעניינים שוליים, זה אומר שהוא בעצם הלך סחור סחור, סחור סחור. ואם הוא הלך סחור סחור, אז באמת מובן למה גדליה היה עצבני. אז קל להבין את תרומתו של גדליה, ולכן התשובה הזאת גם לא נכונה. כי פה אומרים שלא קל להבין את תרומתו של גדליה, ואני כן אמור להבין את תרומתו של גדליה. אז כבר כנראה תשובה 4 נכונה, כמובן אני אבדוק גם אותה, לבדוק שלא פספסתי משהו. אני מתקשה להבין את תרומתו של גדליה. אז גם פה אני מצפה לראות שהדברים באמת לא היו שוליים. ידוע שהליכה סחור סחור מעלה את חמתו. אבל דבריו של אורי, הגם שהיו מפורטים למדי, עסקו במה שנראה אף לגדליה כעצם העניין. כלומר, אני מתקשה להבין את זה, כי את הדברים של, את התרומת של גדליה, כי בעצם אורי אמר דברים שהם כעצם העניין, הם ממש לא שוליים, הם ממש לא סחור סחור, ולכן אני לא מבין, אני מתקשה להבין למה גדליה היה עצבני. ולכן התשובה הזאת מסתדרת טוב. אני מתקשה להבין את תרומתו של גדליה, כי הוא מתעצבן רק כשהולכים סחור סחור, ופה אורי אמר דברים שגם לגדליה נראו כעצם העניין. ולכן אני מתקשה להבין. בהצלחה.